מסוים, ממש כל הכבוד לך. אני מאוד מאוד מעריכה מה שאתה עושה, זה הרבה בזה, בטח יש הקרבה אישית. אבל אני רוצה להגיד לך תודה רבה. אין הרבה אנשים שהם כל כך מסורים וכל כך מאמינים במה שהם עושים, ובאופן אישי אני רוצה להגיד לך תודה רבה. שנית, הסרט הזה באמת היה מאוד מאוד מרגש, סרט תיעודי. השואה נחקקה אצלנו בהיסטוריה, גדלנו על הסיפורים האלה, אנחנו נושאים את השואה איתנו, אני בכל אופן, מאז ילדותי, כשהייתי מאוד מאוד קטנה, וההורים שלי סיפרו לי סיפורים, היה לי מזל שהם שיתפו אותי וסיפרו לי, אבל הייתי עם הרבה מאוד ניצולי שואה שלא יכלו לדבר עם הילדים שלהם ובחרו בי לספר לי ולשתף אותי במה שהם עברו. וההיסטוריה הזו שלנו תלך איתנו מדור לדור, מדור ודור, לנצח לסכים. אנחנו אף פעם לא נשכח את מה שאתם עברתם. מאוד מאוד מרגש היה לשמוע את הסיפורים שלכם. זה לא קל להיפתח וזה לא קל לספר, אבל זה נורא נורא חשוב לשתף, במיוחד אנשים צעירים, מאוד חשוב. וזה ממש מעשה גבורה שאתם פותחים את עצמכם ומשתפים את האנשים הצעירים בכל מה שעברתם. אני מצדיעה לכם, אני יודעת שזה לא קל. ואני רוצה לומר לכם שאני ממש מאושרת לראות כמה שהמקום הזה התפתח, ואני מאושרת לראות כמה אנשים חדשים הגיעו לכאן. ואני ובעלי תרמנו בעבר, ועכשיו אנחנו גם כן נתרום שוב, ואנחנו תמיד נהיה בקשר איתכם, ואתם תמיד תהיו בלב שלנו ובזיכרון שלנו, ותודה רבה לכם כולכם. אני בעל של חנה רובינשטיין, והיה לי נעים לשמוע את אשתי, ונעים להכיר את כולכם, ואני תורם 5,000 דולר לעמותה שלכם. ואני תורם. אני ואשתי תורמים ביחד. תורמים השניים מן האחד. רגע, רק שנייה, אתם זוג בשבילי. העמותה בשם כל הניצולי שואה רוצים להוקיר לכם מעט, באמת, זה הדבר היחידי, להגיד לכם שעשיתם טוב. באמת, אני אומר לכם שבקאסל 2 אני זוכר שחלק מהדיירים היינו צריכים להרים אותם עם כיסא. היה מאוד קשה, ואתם הייתם הכנף, ועשיתם את הדבר המדהים הזה, אז והיה לכם חלק גדול מזה, ואני רוצה להגיד לכם שוב פעם, המון המון תודה. זה מה שאני יכול להגיד לכם, אבל קחו את כל האהבה שלנו בשבילכם. תודה.